מנטו, השירות שמעולם לא זכיתם לקבל, בהנהלת רונלד רובינס, יועץ מס. הניוזלטר השני שלנו מדבר על כיצד להירשם, האם כעוסק פטור, עוסק מורשה, חברה בע"מ, שותפות, כל הניואנסים וכל האפשרויות ומה כדאי מתי לבחור באיזה ניואנס ומה המשמעויות של כל דבר. קראו פה למטה ועכשיו את כל הדברים החשובים, וכל שאלה שיש לכם מתחת לכל מאמר, בבקשה תרשמו תגובה ואנחנו נשמח לענות לכם. יום טוב. בואו לייעוץ ראשוני חינם, ללא התחייבות, כי במנטו מקטינים את המס ומגדילים את הנטו. מנטו, השירות שמעולם לא זכיתם לקבל, בהנהלת רונלד רובינס, יועץ מס.